שוער הפועל דליה, תום חליפה, אתה נשאר בדליה? אני אגיד לך את האמת, איך שהעניינים נראים, זה לא, זה לא, זה לא מתנהל בצורה מקצועית. אני חיכיתי לסוף העונה לפתוח את הפה שלי, אבל אני לא אוהב, לא אוהב לדבר רע על אנשים, אבל בוא נדבר כדורגל. צורה לא טובה, אין מגרש, אין תאורה, אין שערים ניידים, אין יחס לשחקנים כמו שצריך. לא מדבר על כסף בכלל. כשאתה מתכוון ליחס לשחקנים מבחינת מי? מה אתה אומר? כשאתה מדבר על יחס של שחקנים. יחס של שחקנים, הוא מתכוון להנהלה. יש פה את אימת שהוא עושה את ה... יש פה את אימת שהוא מנסה... הוא אימת והמאמנים ופייט שהם ניסו להחזיק את הקבוצה, אבל... זה לא נראה טוב, זה לא, אנחנו באנו למשחק היום בלי להתאמן בכלל, לא, לא התאמנו, לא, זה עוד יצאנו בזול, זה לא, לא נראה טוב, אבל אני מרגיש שעלינו ליגה כאילו ירדנו ליגה, זה קשה להגיד את המילים האלה, אבל אני כולי תקווה שיהיה פה טוב, זה לא נראה טוב. אני עוד פעם אומר, מי שאלה את דליה זה השחקנים והמאמנים. אני יכול להגיד לך שבלילות הייתה אימת שהיה קצת עוזר והיה קצת נותן והיה מחזיק את הקבוצה, אבל לאנשים שלו, אבל מעבר לזה, זה בושה מה שקרה פה, במיוחד בחודשיים האחרונים, זה לא, זה, אני רוצה טוב לדליה, אני... אתה נשאר בדליה? אני לא יודע, אני מחכה לשנה הבאה, אלוהים גדול, ואם יהיו דברים שמתנהלים כמו שצריך, אני בשמחה אשר. רחיב חסון, אתה לא משחק כרגע, לא משתתף היום במשחק האחרון, אולי תשולב אחר כך, אבל בוא נגדיר כרגע, איך זה השפיע כל מה שקרה בהנהלה, על השחקנים, על הכדורגל, על האוהדים? תקשיב, את האמת זה משפיע, רואים על האוהדים שאין לנו משחק עלייה ואין הרבה אוהדים, זה משפיע מאוד. כל השבוע הזה לא תאמנו, אז זה גם משפיע על השחקנים. אני מקווה שהבעיה תיפטר ונצא לדרך חדשה, כי אנחנו צריכים להתארגן לשנה הבאה, ומקווה שיהיה טוב. בינתיים אבל לא קורה כלום. כאילו, לא רואים פה שיש תוכנית לעשות הנהלה חדשה ויש... כל מה שדובר. אנחנו כרגע לא, כאילו לא מתערבים ולא לא יודעים באמת מה קורה, אז אנחנו שומעים מפה, משם, מהנהלה, מכל מיני גורמים שישבו ביחד והסתדר ולא יודע מה, עד שזה יהיה בפועל, אנחנו לא נאמין לאף אחד. אני מקווה שיהיה בסדר. אתה יודע, אתם הפכתם להיות מין קורבן כזה, שחקנים הפכו להיות קורבן בין ההנהלה למה שקורה שם. כל הזמן השחקנים הם הקורבן, אנחנו תמיד אוכלים אותה. אבל אני באמת מקווה שכל העניינים ייסגרו ונצא לדרך חדשה ותהיה לנו קבוצה לתפארת שנה הבאה, כי זה ליגה א', צריך להתארגן, צריך כסף, צריך הרבה תנאים, כמובן מגרש, תנאים מסביב. אני מקווה שרק יהיה טוב, אני מקווה שכל הדברים ייסגרו והעניין יטופל ורק יהיה טוב. למען הקבוצה, למען הכפר, למען אוהדים, למען כולם, למען השחקנים במיוחד. הזדמנות זו אני רק רוצה לברך את ענן נסרדין, באמת שהוא שחקן באמת חשוב לקבוצה, שלו בהצלחה בסכנין, ולכל השחקנים מכל הלב מאחלים לו הצלחה. סלמן פלאח, אתה אבא של השחקן רונן פלאח, אתה היית שחקן גם בעבר, רונן ממשיך בהפועל דליה? תן לנו קודם לסיים את העונה, ואחרי זה... יאנו, היום משחק אחרון. משחק אחרון, אנחנו הרגשנו מאוד טוב בדלית לכרמל. הבן שלי הרגש כמקצוען, אימונים טובים, שחקנים מפרגנים, הנהלה טובה. אם לא יהיה שום מכשול בדרך, אני מקווה ששנה הבאה גם ימשיך בדלית לכרמל. יש לו הצעות ממקומות אחרים? יש לו הצעות. בינתיים בליגה א', גם בליגת העל על הדרך, אבל אם לא יהיה בליגה יותר גבוהה מליגה א', הוא ימשיך בדלית כרמל בעזרת השם, אם הכל יהיה כמו שצריך והדברים יסתדרו בדליה. עכשיו, כל הדברים שיקרו בדליה עם ההנהלה ובלגן, איך זה השפיע עליכם? על הבן שלי כשחקן לא ראיתי שום השפעה, הוא המשיך להגיע לאמונים, לא התרגש, לא התייחס לכל מה שקרה מסביב, כי הוא שחקן וצריך להמשיך להתאמן ולתת את מה שיכול. אנחנו כאב לנו, אבל אנחנו כאוהדים לקבוצה קודם כל, ואחרי זה כהורים של שחקנים, אנחנו מרגישים לא טוב עם המצב הזה. נקווה, לפי מה ששמענו, נקווה שהכל יסתדר, והשנה הבאה המצב יהיה יותר טוב והעניינים יסתדרו, כי אנחנו בליגה א'. עדי נסרדין, הרגשה לא הרגשה. מה קרה לכם? אתם עליתם ליגה, אתם כועסים בתור שחקנים. מה קרה? קודם כל, לא קרה כלום, זה משחק אחרון, ירידת מתח לאור כל המצב שקרה בשבוע האחרון. זה
זה השפיע לרעה על הקבוצה. אם היינו מנצחים גם היינו עולים, אם היינו מפסידים גם עולים, אז זה לא כל כך משנה. נכון שאנחנו מסיימים את הליגה בלי טעם טוב, אבל כל מה שעשינו אף אחד לא ייקח לנו. זה לא חשוב, זה לא חשוב. העיקר שעכשיו להתחיל לחשוב השנה הבאה, שנה הבאה ליגה א', זה ליגה אחרת. ליגה שיש בה הרבה תקשורת, ליגה שיש בה כדורגל. אז אני מקווה שנה הבאה שתהיה עונה מוצלחת לכל השחקנים. יש לך תקווה? תמיד יש תקווה. אני מאמין, אני יכול להגיד לך משהו אחד, ואני יכול לחתום על זה. עם הסגל שיש בדליה, גם בליגה א' אתה יכול להיות בצמרת. אני לא אגיד לך שאתה יכול לעלות, אבל בצמרת. כי יש לנו סגל טוב מאוד, ויש לנו שחקנים מוכשרים. אז לא תהיה לנו שום בעיה גם בליגה א'. אני בטוח שנהיה קבוצה מאוד מאוד טובה בליגה א'. ענן חלבי, משחק אחרון, אתה נשאר בהפועל? בוא נגמור את העונה, אחר כך נדבר. לא, עוד כמה דקות, זהו. עדיין אין החלטות סופיות, נחכה ונראה מה קורה עם הבלגן שיש בקבוצה מבחינה ניהולית. אחרי זה נהיה חכמים. זה השפיע עליכם? כעיקרון, ברור שהשפיע, אנחנו בני אדם, אבל כשמשחקים בתוך המגרש, אז נראים אחרת. טוב, השער השני שענן נסודין הפקיע, אתה חשבת ברחבה ו... היה פנדל, היה צריך לקבל אדום. לשמחתי הפנדל הכנס ממנו שער, זה חשוב מאוד. חשוב גם עוד נפקיע שער ולנצח. עמד חלבי, מה קורה בהנהלה? אני מקווה שהכל יסתדר, אנחנו ישבנו, עשינו ישיבת תיאום אצל מועד, ישבנו עם שיבלי, ואנחנו סיכמנו דברים חד משמעיים שאנחנו הולכים לעמותה חדשה בתקינה שתתנהל בצורה מאוד דמוקרטית. מי שרוצה להצטרף שיבורך, זה רק לטובת הקבוצה ולטובת הכפר כולו. אתם יודעים מה קורה כאילו כרגע או שיהיה הכל כרגע הכל באוויר הכל... לא, אנחנו סיכמנו דברים ו... הדברים האלה יצאו לביצוע מיד אחרי המשחק הזה, מתארגנים גם למסיבה הסופית שתהיה לצד הטוב ביותר, ומתחילים להתארגן לשנה הבאה בתיאום, ואת העמותה החדשה שאנחנו מדברים עליה עם כל מי שרוצה להצטרף, זה באופן מיידי, אנחנו מתחילים בבחירה חופשית ודמוקרטית לכולם. תראה, את המשחק הזה מתקיים כרגע בשבת בשעה מוקדמת, קהל מגיע בקושי 200 איש, בלי ספק, תקשיב, בוא נהיה הגונים. כל מה שהתרחש בהנהלה בחודש האחרון וכל הדיבורים בעיתונות ממש הפריע והשפיע על הקהל, על האווירה, על כל הכפר הכללי. אנחנו מנסים בצורה הכי יפה להחזיר את המצב, את הרוח לשחקנים ולהנהלה בצורה מסודרת. מה שאנחנו יכולים לעשות אנחנו נעשה ולא נפספס, אני מקווה שום דבר והכל יסתדר בעזרת השם. שייח כמאל חלבי, אתה באקי في הפועל דלי? والله اسا اليوم يوم هاليومين الثلاثه متقرر رسمي شو بده يكون لمستقبل الفريق. اهم شيء ناديته الوحده وقلت لهم اذا بتكون وحده واتحاد احنا سنستمر، واذا لا كل واحد يعني انا بحب الا بحب الوحده واتحاد. الفريق اليوم انجازاته والحمد لله وفي الدرجه الاولى في الوحده اللي هي وجدت لحتى هاي الدقيقه. وانت تدعيهم على وجبه طعام بعد خلينا نقول خساره. انا مزبوط نذر يعني اول ما بديت في قضيه الرياضه انه اذا طلع فريق ابو المعين دالت كبره راح اذبح لهم الذبيحه، والحمد لله يعني انا وفيت بوعدي وفي نذري وفي نذري زي ما قالوا. شو بيصير في الاداره؟ والله الاداره انا حسب رايي قبل يومين كان في اتفاق يعني انه يكون في وحده، والحمد لله يعني انا عازم كل الاداره، شبلي وهبي وعماد مقلدي وجميع الاداره لهون، وان شاء الله انها بتكون هاي لمصطلح للمستقبل، يكون يد وحده ويستمروا. اذا ولا مره لازم ياخذوا العبره. فريق ابو المعيد الكبر قبل 18 سنه كان في الارتسيت في اعلى فريق عربي في الدوله، واليوم انت بتعرف وصل للاخر مرتبه من سبب الخلافات
والسياسة وهاي، وأنا بطلب منه من السياسيين وكلهم ما يشتغلوا بس لمصلحة البلد، وهي مصلحة البلد هي لازم في أعلى مستوى في كل القضايا، طيب كأنه قضية أرض وكأنه قضية سبورت وكأنه قضية مصرية للدالية، لازم يتعالوا على كل شيء اسمه سياسي أو اسمه حب الذات ويروحوا يترافعوا عنها عشان نطلع إلى الأعالي، وإن شاء الله ظل هاي البلد إلى الأعالي.